שלום לכולם, אני המדריכה הווירטואלית של פיקוד העורף. יחד נלמד כיצד כל אחד מכם יכול להתגונן בצורה הטובה ביותר. קדימה, בואו נתחיל. אזעקה. אם מתקבלת התראה בשטח פתוח ואין סביבנו מבנה קרוב, נשכב על הקרקע ונגן על הראש באמצעות הידיים. אם יש לנו בבית ממד או מרחב מוגן קומתי, ניכנס אליו ונסגור את חלון הפלדה, חלון הזכוכית והדלת. אם יש לנו בבית או קרוב מאוד אליו מקלט, ניגש אליו במהירות אך בזהירות. אם אין לנו ממד או מקלט, חדר המדרגות הוא המרחב המוגן המועדף, בתנאי שאין בו חלונות והוא לא נמצא בקומות עליונות או תחתונות. אם אין לנו ממד או מקלט או חדר מדרגות פנימי, ניכנס לחדר שיש בו הכי פחות חלונות, קירות חיצוניים ופתחים. ניצמד לקיר פנימי שאינו מול הדלת ונשב מתחת לקו החלונות. אם מתקבלת התראה בתוך יישוב ויש בקרבתנו מבנים, נצא מהרכב, ניכנס לחדר המדרגות של מבנה קרוב ונעלה לפחות קומה אחת. אם מתקבלת התראה בכביש ואין בקרבתנו מבנה, נצא ונתרחק מהרכב בזהירות. נעבור את גדר ההפרדה, נשכב על הקרקע ונגן על הראש באמצעות הידיים. חשוב לזכור כי בכל אחד מהמרחבים המוגנים יש להישאר 10 דקות, לא פחות, משתי סיבות. הסיבה הראשונה, ייתכן שמדובר בירי של מטח רקטות, כלומר כמה שיגורים בזה אחר זה. הסיבה השנייה, חשש מפגיעה של שברי יירוט ממערכת כיפת ברזל, שלוקח להם כמה דקות להגיע לקרקע. לכן, כדי לא להיפגע או להיפצע, נמתין 10 דקות, לא פחות.